פה שני מינים של בעלי חיים, מין אחד שהוא הולך על 2, הבטחתי לכם שנראה גם אוקיי על 2, לא בני אדם, והולך על 4. נתחיל עם ההולך, אנחנו רואים פה רעמים. איזה רעמים? רעם ערבי, או רעם לבן. הרעם הוא בעצם מין פרה מדבר. אפשר טיפה להתקדם שנהיה גם ממש כולם. כשאתה שואל את עצמך אם נכון להשיב בעל חיים חזרה לטבע, בעל חיים שנכחד מן הטבע, העניינים קודם כל ככה, זה ציפור, אבל ציפור שלא יודעת לעוף, יודעת לרוץ מצוין ומהר. הציפור הגדולה ביותר בעולם בעצם, דינוזאור קטן אם תרצו, מי שעוקב אחרי נושא הדינוזאורים יודע שאחת התיאוריות אומרות שמה שהתגלגל מהם זה בעיקר דווקא ציפורים. למה, קודם כל מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה שני מינים, אנחנו רואים פה שני מינים כן, אבל לא מין במובן של הטבע, אלא מה שאומרים בעברית יפה זוויג, כלומר זכר ונקבה. כמו כל דבר, רוב הזכרים בטבע הם אלה המקושטים היפים בניגוד לאצלנו, אז השחור לבן זה הזכר והאפורה היא הנקבה. עכשיו, בעיקר אצל הזכרים, גם אצל הנקבות הם רואים שיש חסרות פרצות בזנב. זו תוצאה של ויכוחים אינטלקטואליים בין הפרטים השונים על עניינים וסוגיות שונות, בעיקר בעניינים כמובן מאבקים על רבייה, מי ולמה וכמה. כאשר היעל הזכר מיוחד הוא מאדים, בלי קשר לעצות לכל הסיפורים שדיברנו קודם. עולה לו אדם לראש, לצבא וגם לראש להעריך שמצליח, אבל הן יודעות להתגונן, הן יודעות גם לברוח מהר. אז מה הסיפור של הראש בחול? הקן נמצא בחול, הביצים בחול, וכאשר מתקרבת סכנה, קודם כל מחצים את הביצים. וזה מה שבני אדם ראו, הם התקרבו, ציידים ולא ציידים, התקרבו לקבוצה כזאת של יענים. הדבר הראשון שהיענים עשו, כיסו את הביצים. תמלו את הראש בחול. לאחר מכן הם ברחו, הם בעטו, הם עשו משהו. אז בקיצור, לא טומנים את הראש בחול, אבל לא... קיימות בטבע, יש גם שמורה גדולה שמטפחת אותם באזור של מי שמכיר קאץ' או הרן הקטן, הרן הגדול והרן הקטן של קאץ' ג'ראט, מי שמכיר את הודו, אז יש פריים גם שם. אז זה הפרא. יש לנו דומה מזכירת הרעמים כשנתקרב ליונים לישון. הצבע קצת יותר, יש להם כתבים חומים יותר גדולים, ומה שמאוד בולט, בעל החיים הזה, למרות שיש לו שם מקראי, זה כנראה לא הטישון שמוסבר במקרא, וזה בעל חיים צפון אפריקאי, משני עברי הסהרה. אז בואו נמצא כחלק ממאמץ עולמי להציל את המין הזה, כמו עוד כל מיני חייברים כאלה, אמרתי לכם ירדן, אמרתי אומן, אמרתי ארצות הברית, ועוד מקומות, דרום אפריקה. אז רעמי סהרה או רעמי הנבל נמצאים פה, אבל אין כוונה לשחרר אותם לטבע, אלא ולפני 4 שנים, בפעם הראשונה שסיירתי בחייבר עם איזה קבוצה, מצאתי את עצמי, וזו הייתה קבוצה של מורה דרך בהכשרה, שבכלל ככה דוחים הרבה אינפורמציה וידע. אני בא ואני רוצה לדבר. תנשמת, תוכלו לראות עוד מעט. כן, זה דורסי לילה. למה קוראים להם בכלל דורסים?